אליו מתייחסים בחדר לידה, והוא האגן שהזה, אוקיי? שזה בעצם 3 עצמות שהתגרמו להן יחד ויצרו את האגן הזה, שבתוכו נמצאים כל אברי הרבייה, החולחלת, כל האזור הזה הוא בעצם בתוכו נמצאים. שלאגן הפנימי יש 2 עצמות קטנות בקצה שנקראות ספינות, ככה נקראות העצמות האלה. מרגישים אותם כמו שמרגישים את העצם הזאת כאן. והם הכניסה לאגן. כשאני בודקת אישה, ואני בודקת, ואמרתי לכם, בדקתי ומצאתי מחיקה ופתיחה, אני נוגעת בראש ואני מרגישה את 2 העצמות הקטנות שהן הכניסה לאגן. התינוק למעשה עושה כל מיני תנועות, ותכף תראו איזה, כל מיני תנועות להתאים את עצמו כדי לצאת בחלק הכי קטן שלו, בהיקף הכי קטן שלו, להיקף הכי גדול של האגן.